לכולן ולכולם. אני אדבר היום קצת על נשים ועל יזמות עסקית חברתית כבעצם כהזדמנות לשבירת תקרת הזכוכית. אני מקריאה קצת מהדפים כי יש לי 5 דקות ויש לי הרבה מאוד מה להגיד על זה, אז כבר תסלחו לי. הנושא של ההרצאה זה בעצם עלה במקרה או שלא במקרה, דווקא אחרי שיחת היכרות עם קרן שעומדת מאחורי הפרויקט הנהדר הזה, והנה דוגמה למה נשים יכולות לעשות. ממש כמה דקות אחרי שיחת הנימוסין צללנו לאיזשהו דיאלוג מאוד כנה, זה קורה הרבה במפגשים בנשים, על ההתמודדות שלנו בתוך המרוץ הזה שקוראים לו קריירה, ומשם השיח על תקרת הזכוכית היה מאוד מהיר ובלתי נמנע. אבל אני לא רוצה ככה לבזבז את 5 דקות שיש לי כדי לדבר על הדברים השליליים של תקרת הזכוכית, כי כל מי שמכירה אותה יודעת שזה לוחץ, היא לוחצת מאוד, אבל יותר על ההזדמנות איך לשבור אותה ואיך יזמות עסקית חברתית יכולה להיות הפטיש שיעזור לנו לנפץ את התקרה המעיקה הזו. אז בואו נתחיל עם כמה עובדות כדי לנסות ולהסביר מהי התקרה הזו. שכר הנשים בממוצע עומד על 66% משכר הגברים. אחוז הנשים בתפקידים בכירים במשרדי ממשלה עומד על 32% בלבד, ובתחום המשפט המספרים אפילו עגומים יותר, כ-11%. רק 2% מהנשים מתפקדות כיו"ר דירקטוריון, ואחוזן של נשים מנהלות במשק עומד על פחות מ-20. שום דבר לא חדש, לא התקרה ולא הנתונים, כל שנה אפילו מבקר המדינה מפרסם מעת לעת מחקרים על זה, ושום דבר לא קורה. אבל כן, יש תהליכים מאוד איטיים שנעשים על ידי חקיקה. ממש לפני כמה חודשים הממשלה קיבלה החלטה מאוד היסטורית שמאמצת את החלטה 1325 של תוכנית הפעולה של האום, שבין היתר מדברת גם על הטמעת חשיבה מגדרית בכל משרדי ממשלה וקידום נשים לתפקידים בכירים. אבל מעבר לדברים האלה שנעשים, גם אנחנו, כל אחת מאיתנו וגם אתם הגברים שיושבים כאן, יכולים בעצם לעזור לנו לסייע בענפה המיוחלת של הפטיש הזה. ולא צריך כל מיני גימיקים של טקס האוסקר כדי לדבר על שוויון, זה משהו שחובה לדבר עליו, אני חושבת, בכל כנס ובכל מפגש. אז אני פונה כרגע לנשים, אנשים יקרות, נכון, אנחנו לא יצרנו את תקרת הזכוכית, אבל אני חושבת שגם לאורך הדרך אנחנו יצרנו בעצמנו איזה שהן תקרות שהן תחנות כאלה שמפריעות לנו בדרך אל תקרת הזכוכית המפורסמת. התקרה הפנימית הראשונה היא כסף. נשים, כמאמר המשפט המפורסם של סימון דה בבואר, לא נולדות נשים, הן נעשות נשים. ורוב הנשים כיום נעשות נשים בלי כסף. אז מעבר לאפליה הברורה שדוחקת נשים לעבודה בשכר נמוך יותר, יש לכוון גם אצבע, את האצבע גם חזרה אלינו הנשים. כי בוא נודה באמת, אנחנו לא מנהלות יחסי ידידות עם כסף. אנחנו עובדות מאוד קשה, אבל נעצרות בשלב המסע ומתן לתנאים ושכר, ונוטות לעבוד יותר בחינם מאשר בתשלום. ביזמות חברתית אין ברירה, אלא לפעול לפי כל חוקי העסקים הנוקשים, והצלחת השורה הכספית התחתונה היא כחרב מאיימת תמידי על הראשים. אישה אשר שוקלת להפך ליזמית צריכה לפני הכל להתמודד עם חסמים רבים כמו ההתמודדות עם כסף. זו התמודדות לא פשוטה, ולכאורה זורקת אותנו ישירות למים העמוקים של ניהול עסק, אבל הכרחית לא רק לעסק החדש, אלא לניפוץ אותן התקרות החשובות. מאחר שהתחום של יזמות הוא עדיין בחיתולים, ונשמח על יצירת יש מאין ולא יש מיש, תקרת הזכוכית עדיין גמישה, ומאפשרת לנשים להתקדם על בסיס כישוריהן. הנגישות והרישות הטכנולוגית מאפשרת לכל אדם בעולם, במיוחד לנשים, להגיע להישגים פורצי דרך. למעשה, זהו חלון הזדמנויות מאפשר לצמצם פערים כלכליים חברתיים. כך למשל, ילדה קטנה מפקיסטן מוקת הטרור בשם ארפה קרים, הצליחה להפך למתכנתת של מייקרוסופט כשהיא רק ב9. יתרה מכך, נשים כיום יכולות להקים עסק חברתי ולמנות את עצמן למנכ"ליות. ככל שיהיו יותר עסקים, תהיינה יותר מנכ"ליות, והעולם העסקי יתרגל למראה האישה המנהלת הבכירה. עם הזמן הוא גם ילמד להוקיר נשים מנהלות, שלפי מחקרים גם מנהלות טובות יותר. הטכנולוגיה החדשה נגישה מאוד ומאפשרת אותה ללמוד, מאפשרת לנו ללמוד אותה גם בלי לסיים תואר ראשון בתכנות. הקמת אתר אינטרנט על פלטפורמה חינמית, פתיחת חשבון פייפל, קידום ממומן ברשתות חברתיות ואפילו כתיבת קודים בשפות מסוימות זמינות לכל דורשת. בין אם ברשת, בין אם ביוזמות כמו SheCodes שחושפת את כל סודות התכנות בפני נשים במפגשים יהודיים המתקיימים מדי שבוע. מאחר שרוב העסקים כיום פועלים במרחבים וירטואליים, הכלים הללו חשובים ומאפשרים לנו, הנשים, לצאת ולהקים עסק ללא צורך במימון גדול. אז הנה שוב תקרת כסף אחרת, הפעם אשמים מנהלי הבנקים. אלו נוטים לקחת הרבה פחות סיכונים כשנשים מגיעות לבקש הלוואה לצורך פתיחת עסק. אז הנה, אנחנו יכולות לפתוח עסק, להתחיל ולהתגלגל עם עסק קטן בהשקעה נמוכה מאוד.
תקרה נוספת היא שילוב בנימהות וקריירה. בעוד ששעות העבודה במשרד נוקשות, יזמות מאפשרת גם גמישות בניידים וגם גמישות בזמנים. כל מה שצריך לנהל עסק היום זה מחשב נייד, סקייפ ווי-פיי. גם הוזלה משמעותית של הוצאות משרד, היום אפשר לקבל בשכירת בעצם משרד רק לפי הצורך לפגישות מסוימות. היכולת של נשים לטוות קשרים ולעבוד בסולידריות, מסייעת רבות לנשים היזמיות, יכולה לסייע לנו לגייס מימון ראשוני באמצעות שימוש בפלטפורמה למימון המונים, או לעזר אחת בשנייה ולהתחיל עסק בעצם בלי להשקיע הרבה כסף. כשיסדתי את נובל רייטס, נעזרתי באימהות חברות שהכרתי בגינת השעשועים אחר הצהריים. מצאתי שם רואת חשבון, מעצבת גרפית, מעצבת מוצר ועורכת תוכן. כולן נשים מוכשרות ששמחו לעזור. למרות כל היתרונות הללו ועוד רבים אחרים שהזמן קצר מלהציגם, בישראל שיעור הגברים המעורבים בפעילות יזמית ב-2004 היה כמעט כפול מנשים. נשים לצערי לא מודעות להזדמנות שתומנת בחובה זירת היזמות המתפתחת וחוששות להיכנס אליה. הן ממשיכות לחיות תחת החלוקה הלא טבעית של נשים ברווחה וגברים בכלכלה, ולא יודעות שיש גם דרך שמשלבת בין שניהם והיא היזמות החברתית. מי שבכל זאת צוללות למסע המרתק הזה, לעתים רבות חוששות מאיבוד ההכנסה וחוזרות מהר מדי לפעול תחת תקרת הזכוכית. לכן הפנייה שלי מופנית גם לכם, הגברים שבקהל. גברים רבים, בייחוד הורים לילדות, כבר מבינים שחברה שוויונית היא טובה יותר ומשרתת את שני המינים גם יחד. הציפייה מגברים לשלוט היא לא טבעית, ולא כל גבר נולד מניל, כמו שלא כל גבר מתאים לניהול בכיר. שחרורה האמיתי של האישה יאפשר לגברים את ההבנה שהתקרה פועלת גם הפוך. היא אמנם חוסמת נשים מלהתקדם, אבל היא גם מצריכה מגברים רבים את מאמץ תחזוקתה, ומקבעת אותם למקום מאוד תחרותי, מבלי שהם בכלל בחרו להיות שם. כך למעשה, היא מונעת מאבות ליהנות מהורות בשותפות מלאה, מותירה חלומות במגירה ומעמיסה עומס בלתי נסבל גם על הגברים שהרבה פעמים נדרשים לוויתור על הבית לטובת הקריירה. יזמות חברתית יכולה לשלב בין היתרונות לנשים וגברים. נכון, זה לא פשוט לגבר שלא למנות את עצמו באופן אוטומטי למנכ״ל, אבל הוא הדברים יעשו מתוך שיקולים ענייניים ולא בגלל לחץ של תקרה כזו או אחרת, ולו הרצון לשוויון יהיה אבן יסוד בחברה שלנו, נוכל להוביל גם בתחום היזמות המתפתח ולפרוץ את הדרך לשוויון המוחלט בין המינים. ואני רוצה רק לשים ככה כוכבית, שימו לב כמה אנשים נמצאות היום על הבמה, זה לא בהכרח בגלל שהמארגנים לא רצו נשים, זה באמת איזשהו סייקל כזה של נשים שגם פוחדות להופיע וגם לא מתקדמות, ולכן הן נהדרות מהשיח. שיח בלי נשים הוא שיח שהוא הוא לא טוב לחברה, הוא לא נכון והוא לא שוויוני. תודה.